נכד. קרסיבה. קרסיבה. את יפה. היא אמרה שאת יפה. לא, שאת יפה. היא אמרה אצלנו כולנו יפים. כולם יפים. גם את. Орен. Рыбочка моя. Что, ты язычком как баба делаешь? Да. Скажи, я как баба язык вытаскиваю. כמה ילדים יש לה? יש לה 2. אמא שלי ואח שלה, 2 ילדים. וכי כמה אצל כל ילד 2 ילדים. אוקיי. Орен. Орен, где Николь? Где Коля? Ну вытащи, ну что ты ему засунул в рот кофту? Ой, я не могу этот язык. אוקיי, אז אני... Иди, язык такой. זה לא רגיל ככה. טוב, חג שמח, הילדים שלי מתחילים להשתגע, להתראות. רוזה? חג שמח! ביי ביי. היא הייתה בחדר עם אמא. אני יודעת, מה זה הסתדרות טוב? מצוין. היא אחת מתאמנת משקיעה כל הזמן.